היי, מה נשמע? טוב, אז היום השני לדצמבר, עבר שבוע מהניתוח שלי. כפי שאתם רואים, אני הגעתי הביתה. החלטתי לעשות סרטון קצת יותר יפה ורציני עם המצלמה שלי, שאני אוכל לעשות וידאו עם לניתוח, שתוכלו לראות ולשוות עם איך שזה נראה ואיך שזה מחלים. בעיקרון אני נורא מרוצה מהתוצאה, נורא אוהב את איך שזה נראה. יש כמה פשלות פה ושם, אבל מה לעשות? לא כולם מושלמים. ובשיא הכינות זה לא פשלות שכאלה מפריעות לי כרגע, צריך לתת לגוף להחלים לפני הכל, ורק אחר כך יהיה אפשר לדעת אם זה באמת חמור כמו שזה נראה או לא. טוב, אז זה אחרי זה שלי שבוע אחרי הניתוח. זה צד שמאל שלי, זה הצד היותר טוב שלי. אני מצטער על כל הכחולים והכל, זה עדיין מחלים. אז זו הצלקת. היא מחלימה די טוב, יש פה אזור קצת שהוא נפתח וזה פחות טוב, אבל זה סך הכל נראה בסדר. זה צד ימין, זה הצד הפחות טוב, אתם יכולים לראות פה, זה פחות טוב. יש פה אור בולט, אני אתחיל להתקרב יותר שתוכלו לראות. זה כל הצלקת, בתכלס זה די דק, אתם יכולים לראות כאן שזה די דק, זה הולך ומחלים כאן. פה זה קצת נהיה יותר עבה. זה צד ימין. עכשיו, אם אני אעמוד ישר, אפשר לראות פה שהפשלה שהוא עשה, זה קצת בולע לי את הזה, אבל אני מאמין שאפשר לסדר את זה עם קצת החדרת שומן פה, זה לא משהו רציני. עכשיו, הפטמה הזאת היא קצת יותר קטנה מזאתי, כי צד ימין אצלי היה יותר, החזה היה יותר גדול מחזה שמאל. צד שמאל, זה צד ימין, אתם יכולים לראות איך פה האור מקופצ'אץ' כאילו אחד בתוך השני, מה שנותן תחושה כאילו זה נכנס לבפנים. וזה מקרוב. ככה נראה חזה שלי שבוע אחרי. אני אעשה סרטון עוד אחד בעוד שבוע. שוב, כדי לראות את התוצאות, איך זה מחלים הכל. גם עשיתי שבעת שומן, מי שלא יודע, אני פחות מתייחס לזה, כי זה לא כל כך רלוונטי. זה לא באמת מה ש... לא הניתוח באמת הגדול שלי. מה שיותר חשוב לי זה החזה. אז אני אעקוב אחרי התפתחות של החזה וההחלמה שלו. נמשיך לפרסם את הסרטונים. אם יש לכם שאלות כלשהן בנוגע להחלמה, בנוגע למנתח, כל דבר, אתם יכולים לשלוח לי הודעה או בפייסבוק או ביוטיוב להשאיר בקומנטס תגובה. אני אחזור אליכם, אני אענה לכם, אני לא מסתיר שום דבר, אני מנסה לעזור לכמה שיותר אנשים, כדי גם לעלות מודעות וגם שיהיה לאנשים לאן לפנות. אז תרגישו חופשי. זה בגדול, כל מה שיש לי לעדכן. ככה הדברים בקטנה, אני כבר שנתיים ו... 4 חודשים, עוד מעט 5 חודשים על הורמונים. צמיחת שיער, כפי שאתם רואים, די טוב. יש לי פה כמה חורים. אני אתקרב טיפה. די מתמלא. כפי שאתם רואים. זה גם לאט לאט מתחיל להתמלא פה, פה קצת פחות, אבל בסך הכל, הכל נראה טוב, אני משתנה לטובה, אחרי שאני קצת אחלים אני אעזור לעשות ספורט, אני מקווה עוד לרדת קצת במשקל, המטרה שלי להגיע ל-65, פעם האחרונה שנשקלתי זה היה היום, זה אחרי הניתוח, אחרי הכל, הייתי 75, אז נשאר לי עוד 10 קילו לרדת, אני גם מקווה לפתח שרירים תוך כדי. אתם יודעים, קצת לדאוג לעצמך, להיות טוב זה לא מזיק אף פעם. זה גם יותר כיף בשבילך, כי אתה בכל זאת מנהל אורח חיים בריא, אז אין בזה שום דבר רע. לא, נתראה בסרטון הבא שלי, שזה בעוד שבוע. אם אהבתם את הסרטון שלי, בבקשה אל תשכחו ללחוץ על לייק, ללחוץ גם על שר, וכמובן אם אתם עדיין רושמים לערוץ שלי, אל תשכחו גם ללחוץ על סאבסקרייב.
נתראה בסרטון הבא שלי, ביי. I'm like, hey, what's up?